זה כדור טוב, יש גם נגיחה מסוכנת, קרן, דן ביטון, וואו, זה כמעט נכנס. מי שמכניס שם את הראש זהו ניר ברדע. לא טוב. אוי, איזה תרגיל נהדר של צויה. לבן צימושל. דן ביטון יודע לבעוט, זה מה שהוא עושה. היה כדור שלו. דוד. אבל ההתקפה נמשכת, משה יוחנן מבקש מכולם להמשיך ולהתקדם. אברהם עומד שם באמצע, ועכשיו דן ביטון רץ קדימה ומצליח להקדים את תמה, שהוא נזהר שלא להכשיל אותו. דן ביטון יכול לגמור את הסיפור של המשחק הזה! וואו! זה לא נכנס! איזו החמצה ענקית של דן ביטון! הוא עשה את הכל נכון, הוא גנב את הכדור, הוא הקדים את תמה, הוא רץ קדימה, כנראה ש... דן ביטון נשלח קדימה, יציאה קצת מוזרה של שטקוס, הוא לא בשער, אבל הוא גורם לדן ביטון לברוח הצידה מדי, ושטקוס חוזר אל העמדה שלו, אפשר לגמור את הסיפור. חמישה אשדודים בלבן בתוך הרחבה, והנה השוויון! ברדע עם האחת-אחת! גם ממצב נייח. כן. דור גלילי מול שני שחקני חדרה, מגביה. זו ההזדמנות עכשיו, דין דוד משאיר, וזה יהיה השוויון של אשדוד. שער נהדר, 2-2, וזהו דן ביטון שכובש. איזה יופי של שער, איזה יופי של מהלך, איזה יופי. הנה כדור הקרן של אשדוד, הנה אשדוד תנסה לאתגר את מכבי חיפה עכשיו בהתקפה מתפרצת, הכדור של יעקובוביץ', ביטון, דוד ממתין, ביטון נכנס, פנדל! לייבה אפילו לא היסס לשניונת. ביטון, עדיין ביטון, הולך לרגל שמאל, ביטון! לא מוצא את המסגרת. תופס גם מנדה עכשיו בתוך הרחבה, מחכה לכדור שהוא בא, הנה הוא מקבל, דן ביטון משתחרר, משתחרר ועכשיו יורד, חיים עובדף! הזדמנות טובה של דן ביטון, השחקן שאשדוד השקיע מיליון שקל ברכישה שלו מהפועל באר שבע, עם כדור, אבל יש שוער בשער ונוגע... ביטון, עם כדור הקרן, הגיחה, והכדור הזה חולף לרוחב השער. הזדמנות נהדרת לזכותה של אשדוד. גדי קינטה טועה בגדול, הנה הגבהה לרחבה, הנה השוויון! ניר ברדע, קצה קטנה, שני צעדים וחצי, חומה של חמישה, דן ביטון עוקף את החומה, איזה שער! שער מדהים, שער מדהים. גולאסו של דן ביטון! גולאסו אמיתי, אבל כמה עוצמה בביתה, והסיבוב, והדיוק. אם להעיר את אשדוד, אז להעיר אותה ככה. הכל הולך אל השמאלית של... דן ביטון עוקף את החומה, אוחיון נעצר, אבל הנגיחה הזו של ברוצ'יץ' הולכת למעלה. הפעם חביב אוחיון היה במקום הנכון. היה עשה שיעורים. של ביטון פנוי, ביטון עכשיו יעלה אותו פעם נוספת. וואה, שער. איזה שוויון, הדקה 49, הלחץ של בצד אשדוד משתלם. פישול יפהפה, פשוט יפהפה. של דן ביטון, ואיזו סיומת לעובד אחת מול הקבוצה שממנה הוא הגיע בחודש שעבר. חצי מטר. ביטון, הוא יודע לבעוט לשער. זה מה שהוא עושה, זה הכל של קטיל. דקה 61, דן ביטון, בפעם הראשונה, בדיוק ממשה למסגרת. נאבק ומאבד, ועכשיו קינדה, דין דוד פנוי שם, והנה דין דוד מקבל את השער. ביטון פנוי לגמרי, ביטון צריך לה... אסף צור, דן ביטון היה חייב לעלות. ביטון יורה לעבר השער ופוגע בעמוד. שעה של כדורגל, דן ביטון יכול להחזיר את אשדוד. איזה גול! איזה כדור מושלם! איזה בועט חופשיות אדיר! דן ביטון מחזיר את אשדוד למשחק משום מקום. איזה ביתה, איזו ביתה נהדרת. הוא שחלום בצד שמאל, הכל פתוח. הולכים למרכז, עדיין פתוח, והביתה הזו עולה. עם הרבה שערים, דן ביטון, עד עכשיו טוב, קויטה רוצה את הכדור, הכדור הזה אליו, וקויטה מגיע ראשון, ונפגע בעצמו, וכדאי שנראה את זה שוב. אני חושב שהייתה נגיעה.
ביטון אוהב את הכדור, גם יחזקאל אוהב אותו. הנה, משתפים פעולה, שוב ביטון. ושיתוף הפעולה הזה כמעט נגמר ברשת. נת ביתר, ביטון! 2-1, ממשבח אשדוד מחזירה את עצמה לעניינים, אחרי בלבול בהגנה של ביתר ירושלים. בצד אחד יוסי בניון מפספס את השלישי, בצד השני דן ביטון מחזיר את יובנאי לעניינים. כן, אז ביתר במקום לעשות 3-0 ולגמור את המשחק, יותר נכון להרוג אותו, אז היא מפספסת והתקפה מתפרצת של אשדוד, וביטון מנצל פה את הבלבול. שוב פעם אמרנו שאין הרבה חזר. עד לא אוהב באוויר אל החיבור, ביטון אוהב את זה, איך הוא אוהב את זה? או, איתמר ניצן! הצלה ענקית. לא ייקח שוב השופט את המרחק, שלדן ביטון זה לא מפריע. איזו הצלה של גיגי מהחיבור. Yeah.